אתם מאזינים לערוץ 7. C++, Unix, Object Oriented, חלק מזערי מהמושגים שמאפיינים סביבה וכלי פיתוח חדשניים למהנדסי תוכנה. אם אתה מהנדס תוכנה מעולה ושואף להשתלב בסביבת עבודה מתקדמת, רוצים אותך בתל רד. חייג עכשיו 1-770-2-70-72, פרטים במדורי הדרושים. חברת סלקופי מקבוצת ברדר גאה להציג את סלקס, סדרת מכונות הצילום המאפשרת לך ליהנות ממגוון טכנולוגיות צילום מתקדמות ביותר. מהירות עד 85 צילומים לדקה, זום מדויק, צילום דוד צדדי משופר ואביזרים משלימים. וחי את הכל בתנאים מיוחדים. תשלום על פי צריכה, אפשרות לטרייד אין, השכרה, עסקאות מימון ואופציה לליסינג. התאם לעצמך סלקס. חייג עכשיו לסלקופי טלפון 03-922-6562. עם סלקס, יש לך ברדר מהצילום הראשון. רוצה מזכורת שנייה? בנק המזרחי, מקצוען ולעניין. בנק המזרחי, מקצוען ולעניין. בוא לחסוך בתוכנית המהפכנית של בנק המזרחי, היא נותנת לך מזכורת שנייה. בפעם הראשונה בישראל, חיסכון עם גמישות מרבית. אתה מחליט כמה למשוך ומתי. בוא עכשיו ל... בנק המזרחי, מקצוען ולעניין. בנק המזרחי, מקצוען ולעניין. וכך מזכורת שנייה. עכשיו הזמן להצטרף ליישובים, כי ישע זה גם אתה. הנופים, הבתים, האנשים, המרחבים, כי ישע זה גם אתה. ישע זה כאן ואתה עמנו, ישע זה אתה, מקומך איתנו. רבבות כבר הצטרפו והם מחכים לך, כי ישע זה גם אתה. 02-322-225 ותשמע על כל מה שיש. 02-322-225 התקשר והצטרף. ישע זה אתה, מקומך איתנו.